רגילה עם אמא הוא פרויקט מיוחד, לא שותפים הסוכנות היהודית, אגודה למען החייל וצה"ל. כאשר לקראת יום משפחה אנחנו מביאים לכאן קרוב ל-200 הורים של חיילים בודדים. זה פרויקט ראשון מסוגו בהיקף חסר תקדים. היום אני פוגש אמא, שלא ראיתי אותה שנה וחצי. מתרגש אמא שלי באה עכשיו לארץ, שנה שלא ראיתי אותה מפעם האחרונה. לא ראיתי את אשתי שנה וחודשיים, בערך, משהו כזה. I'm very proud of my children and they're doing the right thing. I wish they were with me and I'm glad they're here. I feel two ways. שם בתוך מיטה, מול קיר ענק כחול, קר וזאת, אמא שם שומעת. תן לנו אפשרות להיות עם הילדים שלנו אחד על אחד, לא כל אחד בעניינים שלו, ממש להיות בקשר. מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש. מלך החיות או מלך ההרים. אנחנו מדברים פעם בשבוע בערך כלל, דרך הטלפון. גם אינטרנט וגם טלפון. מתקשר מדי פעם של המכתבים. הודעות, SMS. אנחנו נוסעים לירושלים, יש לנו טיול, וזאת העיר ראשונה שאני רוצה להראות. ההוואי ממש נחמד, וזה מקרב אותנו יותר לארץ. Я очень ждала этой встречи с сыном. Очень мечтала об этой встрече с сыном. Не представляла, какой он стал за эти 1,5 года. זה נותן הרגשה טובה שמתחשבים בהורים, שמעודדים את ההורים שהילדים פה, כי זה לא קל. לא לילדים ולא לנו. Он рассказывает самые хорошие вещи. Он рассказывает о той дружбе, о товариществе, о прекрасных командирах с сердцем отца, которые есть в армии Израиля. И поэтому я спокойна за своего сына. יש לכל האנשים שאני פגשתי עד עכשיו במסגרת הזאת, יש להם לב מאוד מיוחד.